שבוע טוב כל, אני רוצה לשתף אתכם בחוויה שהייתה בי לפני 74 שנים בדיוק, היה מוצאי שבת, שישה, ותאים תסביר. בדיוק לפני 74 שנים, ודאי לא. אני חושב שהלילים היחידים שיכול עוד לספר לכם מה שהיה באותו יום. אני הייתי ילד, הלכתי לישון, לא ידעתי מה שנעשה בעולם, ב-12 בלילה דופקים בדלת, קומו, יהודים, מדינת ישראל קמה. באום החליטו שהעם ישראל מקבל את הרשות לבנות מדינה בארץ ישראל. קמנו כולנו, התאבשנו, יצאנו לרחובות ורקדנו. שנים אמרו הלל, שנים אמרו הלל, אני יותר תשתיק לך. במאה שנים שהתפללתי זה יהיו, ואני זוכר גם את הקטטות אחר כך של הקנועים שבאו להפסיק את הלל. אני רוצה לספר לכם קצת את ההערה שהייתה פעם. אנחנו חיכינו למשיח עד כדי כך שאנשים שותים ראו את המשטרה הצבאית, את הממסדיק, היו פתורים את זה במשיח שתקנו. הממסדיק זה רק יכול להיות משיח שתקנו. כך זה היה האווירה. השתלה הדברים, למה? הדברים היו כמו בית שני. בבית שני גם היה ככה. בא כורש, הכריז להכרזה, אתה לא לארץ ישראל, כורש מכריז. אז מה קורה? בואי לשאלה, איפה דניאל? מה אתה שלחת לו את כורש? שלחת את כורש? שלחת לו את בן גוריון? איפה שלחת לו שעשה את זה? אבל כורש עשה את זה. ככה היה בבית שני בדיוק. בדיוק ככה. זה צינן את כל ההתלהבות וככה היה. אבל צריכים לדעת שזה יום גדול מאוד. למה? מה היה של יהודן קיסלב? יהודן קיסלב התחיל אדם ראשון את התיקו שלו. הגמרא בעשרת עבודתו מספרת שכאדם ראשון ראה שהיום הוא הולך ומקטן, אז הוא פחד שכבר זו הגזירה שלו למות, שהחושך יכסה ארץ וזה יהיה הסוף של כל הבריאה. התחיל לצום. מתי התחיל לצום? ביהודן קיסלב. יש תאריך אחד. תאריך שני היה יהודן חשב. זה היה חשן היה מבול, גם כשכן תיקון העולם, דרך מבול, עונש גדול, אבל זה היה תיקון. שני תאריכים האלה נסגרו היום. ואיך זה היה? יהודן חשבן היה הצהרת בלפור. החפץ חיים אמר, הצהרת בלפור זה פקידה, ולא רק החפץ חיים היו הרבה גדולי ישראל שבו זה פקידה, בהתחלה. שם מתחילה לגיל גם. היה איזה המשך. איפה היה המשך? מלחמת העולם הראשונה נגמרה, כל השטח הענק הזה של מזרח התיכון בצפון אפריקה ריק, היה של הטורקים. חיפקו את זה בסן רמו, סן רמו גבעת ראה משיח, אחד פחות. סן רמו זה שם ישבו, אומר לו שמח, שם חיפקו את ארץ ישראל לבריטים. למה? הם טענו, יש לנו את הצהרת בלפור, השארו שם את הצהרת בלפור והם קיבלו את הזכות להקים פה בארץ ישראל מנדט. מה זה המנדט? להקים בית לאומי ליהודים. זה עזר לנו מאוד, רבותיי, אנחנו לא צומעים היום. למה לא צומעים היום? זה באמת שהיה צריך לצום, אין גשם. אומר היום ברוך היום טפטף, אז זה טפטוף. הלכה היא שהיה צריך לצום כל מזמן. אומר רק הפחאי, בגלל שהבריטים באו לכאן, עשו צינורות מעין שם, מראש העין, עכשיו לא צריך לצום כבר, ככה הוא כדאי לקרוא מים. יש מים, זה לא סכן לנפשות. זה לא רק את המים, הבריטים עשו כאן ממש תשתית של מדינה. הם עשו את הצינורות מים, הם עשו את החשמל, הם עשו את שדה התעופה לוד, הם עשו את נמל חיפה, אפילו בתי זיקוק הם עשו כאן, הכל הם עשו. שום דבר לא היה קודם. הם עשו את זה. אמר, הקדוש ברוך הוא סיבב שהם יהיו כאן, הם עשו את זה איתם, אבל זה לא נגמר. דוד המלך היה צריך כנראה להתערב בעניין הזה, אתם תשמעו מה שזה מספרים לנו. דוד המלך כנראה עזר לנו, חזרנו מספרים ככה. כשדוד המלך בא להילחם נגד גוליית, הוא מספר לשאול, גם את הדוב וגם את הארי, גם הארי וגם הדוב, אומר המדרש, מה זה היה הארי? אומר המדרש, שתי סיבות על הארי הזה. זה לא היה הארי אחד, זה היה שלוש אריות אחד אחד השני, זה סבל של הגביעה, לא עוד יותר. המדרש אומר, עוד שתי מדרשים יש, יש מדרש אומר שלוש אריות, זה סבל אחד של הגניה, יש שתי הגניה לצמד, כתר למעלה, אריה ושניים גורים למטה. מה המדרש אריה ושני גורים, אחד אומר שלוש אריות, שתי מדרשים. זאת אומרת, דוד המלך, לא בחילם, במלון המלך דוד התרכז השלטון הבריטי ושם פיצצו אותו, זה היה אחד הדברים שדחף אותם בחוצה, שלחו את זה לאו"ם, ובאו"ם החליטו נגד משה, הבריטים היו פתוחים,
שיאריכו להם את הרשות להישאר פה בארץ, הקדוש ברוך הוא סידר שרוסיה הייתה שם נגד, הם דחו את זה והחליטו לעשות חלוקה. לפי החז"ל נגמר השיבוד מצרים וכל השיבודים של אומות העולם ביום זה. זאת אומרת, רבותיי, מה שכתוב בשיר השירים, כתוב בשיר השירים פסוק הזה ככה: הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו. הסתיו עבר, אומרים חז"ל, זה השיבוד אומות העולם. הגשם חלף לו, זה ערב רב. אנחנו נמצאים היום תחת שיטת ערב רב, כי פשוטו ערב רב זה ערבי. ויגוי רב רפורמי, זה לא סבר הפעם, הפעם אומר שזה משהו מיוחד. זאת אומרת, נעשו לנו ככה, יום זה הוא יום של לא סתם. פרשת השבוע זה היה, פעם אחת זה היה אותו לילה שאני מספר לכם, ויש עוד לילה אחד. הייתי לפני, בתשל"ח, עוד פעם, מוצא שבת וישלם, מגיע אנואר סאדאת לעשות שלום עם ישראל. זאת אומרת, זה הזמן שאומות העולם מכירים בזכותנו על ארץ ישראל, זכותנו להיות כאן. גם המוסלמים וגם הנוצרים התחילו. זה התחיל עם הנוצרים, כמו שכתוב בחז"ל, החזיר, מה זה חזיר, עתיד החזיר מלכות לרעיה. הנוצרים, רק נוצרים נתנו לאום לארץ ישראל. אז היה סודר, כיוון שזה אחרי מלחמת העולם השנייה. אומות העולם היה בעיקר האום נוצרים, לכן היה רוב. אם היה היום, לא היה בשום רוב. למה? הקדוש ברוך הוא סידר ככה, רק נוצרים השפילו בבד, כי החזיר, זה המאבק של עשיו, אם יהיה המסורת של עשיו היום, כמו שאתם, עד עלות השחר, מה זה עלות השחר בגימטריה? עלות השחר היא עוד 19, עשרת ברוך הוא זה 18, שם זה התחיל. המדינות הנוצריות נתנו לנו את הזכות להכיר כמו עשו, המאבק של עשו ביאנקיו היה י"ז כסלו תש"ח, זה הסתיים, למה? המקובלים אומרים ששלוש תקופות של היסטוריה יש לעולם כנגד המילה אדם. א' זה אדם ראשון, ב' ד' זה דוד המלך, מ' זה משיח. בין דוד המלך לאדם הראשון היה 2854, תכפילו את זה התשר בדיוק, היה ספר יותר משיח. למה משיח לא הגיע? במגילת העצמאות לא הרשו להכניס משה לקדוש ברוך הוא בשום אופן לא. עד היום, במדינת ישראל, אסור לשים בסייעתא דשמיא במסמך רשמי. עד היום, אנחנו אומרים את זה, אסור להכניס במסמך רשמי בסייעתא דשמיא. לכן המשיח לא הגיע, אבל שיבוד מלכות נגמר. התחיל תקופת ערב רב. אני רוצה רק לסכם לכם את הדברים האלה היום. מה התפקיד שלהם היום? פסוק אומר מפורש: הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו. הסתיו זה מאותו עולם, שיבוד המלכויות. הגשם חלף הלך לו, זה מה שנשתחרר. איך? כתוב מפורש: הניצנים נראו בארץ, וכלול התור נשמע, עת הזה מרגיע לכל התור נשמע, הניצנים נראו בארץ, וגמרתי להם הכל יוצא ישיבות כהלת. לבנות עוד ישיבה ועוד כהלת. אבל לא מספיק. את זמיר הגיע, זמיר זה גימטרי חרדים. זאת אומרת, הגיע הזמן של החרדים להרים על הראש, לא בכלל לא רותמים אותם, כדי שידעו שהם צריכים לעשות משהו. זה הכוח היום המוביל בכלל ישראל, זה עולם התורה, עולם הישיבות, מה שנכלל, קוראים בדרך כלל היום חרדים. או חרד"לים, זה גם חרדים. חרדים. החרדים מובילים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, רבותיי, תראינו, מה אמר ליברמן? ליברמן אמר, חסם סופר התייחס אליו, לפני 200 שנה חסם סופר התייחס אליו. אתם יודעים, ליברמן אמר, צריכים לקחת את החרדים, לשים אותם במריצה, לשים אותם בהשפעה. אמר חסם סופר לפני 200 שנה, כתוב, השפעות יריב אביון, בדיוק. על זה אמר חסם סופר, תם שפ"א זה שנת השפעות, והשפעות יריב אביון, על זה הוא אמר בדיוק. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא היום דורש משקל דווקא מעולם התורה, העולם החרדי, עולם אלה שאכפת להם חרדים זה השם, שכולם ביחד צריכים להתאחד ביחד לעבוד לשנות את התנועה. איך זה? איך אנחנו עושים את זה, רבותיי? יש דרך פשוטה, התחלנו את זה. איפה התחלנו? בתש"ן. אומר האריזה, תש"ן זה חצות היום של האלף השישי. מאז התחיל להיות פחות טובה בעולם. התחיל, שערי רוסיה נפתחו בדיוק בתש"ן. זה אחד. שניים, תנועת בני נוח קמה בעולם, תש"ן. דבר שלישי, הפריפריה.
אז התחילו להבין, הקדוש עשה את הדירות יקרות בירושלים ובבני ברק בכל מקום, כדי שנדע, כי מציאו את תרי דבר השם בירושלים. צריכים להוציא את התרי, לפזר אותה בכל ארץ ישראל, בכל הרב כולו. כמו שכתוב, תדע ירושלים שתתפשט בכל ארץ ישראל. הקדוש סידר את זה, ופה אנחנו צריכים לדעת, אז כל זוג צעיר צריך לדעת, רבותיי, כל זוג צעיר צריך, לא בגלל שנשאר אין כסף לקנות לו במרכז, אלא שהקדוש רוצה שנצא, נפיץ לתורה בארץ ישראל, וכך נקדש את ארץ ישראל, וככה נשנה את העולם, רבותיי. זה הדבר ראשון, הדבר שאני צריך להגיש את אנשי העסקנים, אנשי זבולון למיניהם, ברוך השם, בנינו את סוכר טוב, ברוך השם, אני יכול לספר לכם מה שהיה בזמני. אני הלכתי לישיבה לפני 70 שנה כמעט, הלכתי ללמוד בישיבה. שאל אותי בחור, כמה זמן באת, אמרתי, עד הצבא, כל כך הרבה זמן? עד הצבא ללמוד? מי למד בזמני לפני 70 שנה? איזה מהפכה הייתה? היה צריך לשכנע אותנו להישאר בישיבה, כמה מעבודה הייתה לבדיה שנשארנו בישיבה. זה היה עולם אחר לגמרי. ברוך השם, זכינו שעולם התורה הזה זכה לדבר שלא היה כמוהו. פרסי לדעת עוד דבר אחד. אם אין כן אכן תורה, צריך לדעת, צריך לעשות גם כן את העניין הקשמי. גם הוא גם עסקי היה ראשי עיריית בירושלים, לא כל אותה חרדים לבד הילד, אלא כל הילד יצרה. למה בנתניה, בעירייה של נתניה, מה שאני עבדתי בנתניה הייתי שלי, ככה חרדי הרבה יותר גדול מהתושבים, יש לניאדו. אז זה מה שצריך לעשות, שני דברים. כל מקום, מקום להכניס את העולם התורה, אבל צריך גם לדאוג לפרנסה, לא רק להם, אלא גם לעניינים ללמד את כל העסקנים, לדעת שמדינת התורה זה בדרך. אנחנו צריכים לדעת שיגיע הזמן, להשתחרר, למה המפאי שאתה פה, הקימה כל מיני מפעלים, הקימה הסתדרות, הקימה בקופת חולים, הקימה תנובה, סובב בלב וכדומה. אם אנחנו נדע לעשות את זה, הקדוש ייתן לנו שזה באמת יהיה יום העצמאות האמיתי שלנו, זה יהיה זה כסף. באותו זמן שהשתחררנו מאות העולם, נשתחרר גם הערב, בעזרת השם לדבר, זה תלוי בנו, רבותיי. לא סתם לבנו כאן לשבת אלא לשחזר מה שהיה, אלא צריך לדעת להסתכל קדימה. לאור מה שהיה פעם, זכינו בדיוק בתאריך הזה להשתחרר מאות העולם, צריך לדעת שהתאריך הזה יכול להיות תאריך קדוש ביותר, להשתחרר מהערב עולם. אם נאמין שאנחנו יכולים להקים את דעת התורה, ברגע שאנחנו נפעל לעשות דעת התורה זה יקום. Thank you.